איך את לא רואה שאת תקועה? תמיד אותו מקום, רק עם מישהו אחר. כשאני לומד גמרא, אני הולך לפגוש את סביי וסבותיי פשוט. כמו שאתה פוגש איש זקן, מאוד חכם, לפעמים הוא מדבר שטויות, אבל אתה אוהב אותו, נכון. כי הוא סבא שלך. אז ככה אתה מרגיש על הגמרא. כן. תכף כשנכניס את כל הקדרה הזאת, המיצים של אלו יתאחדו במיצים של אלו, כמו כל יחד שבטי ישראל. אתה בונה לנו פה כור היתוך. אני מבין מה שאתה עושה פה. ברוך הבא למושב צפרירים. ברוך הנמצא. עונג גדול שאתה תודה. מגיע עד לכאן. אתה יודע שיש עמים בשכנותנו שהולכים פשוט יד ביד? אני שמעתי על זה. כן, בנים, חברים הולכים יד ביד. זה לא אומר כלום, סתם חברים טובים. אתה בטוח? זה יפה. אנשים שהיום נפגשו, זה לא, בסדר. אני פגשתי אותך כבר לפני זה. תשמע, האמת שאני, לא רק שאתה הגעת, הבאת לי איתך הפתעה, אנחנו נחשף אליה אחר כך, רם יוסיפוב מטיפקס איתך פה על הגיטרה. זה אומר שיהיה איזה ניגון. יהיה מוזיקה. יהיה מוזיקה, אבל יש שיר שלך שאני אוהב אותו באופן קיצוני, והוא נקרא עננה, ויש איתו הרבה סיפורים לאורך החיים, משנות ה-90, מתי היא תקועה, ומתי היא נמשכת, ומתי היא... ואז אמרתי, אם קובי יבוא לפסח, נוכל לדבר על עמוד הענן לפני המחנה, ועל עמוד האש, ומתי האש היא מה שמעלה למעלה, או מתי הענן הוא מה שמוריד למטה. חוץ מזה אני ארשה לך כדי לשלם בעבור השירה. ברטר. סחר חליפין. בברטר, כן? בטח. אתה הסדרת את זה. תשמע, פסח זה החג האהוב עליי, אז בכלל זה חג. מה, הריטואלים או התוכן? הריטואלים, הבישולים, המשפחה, זה תמיד אצלנו בבית. זה חג עם האוכל הכי... בעיניי לא. כן? אני בן אדם, אני מהמחרסמי מצות מספר אחד. יש לי ארון הספרים היהודי של מצות בבטן אחרי פסח. מעולה. טוב, אני לא מכין לך עם כלום עם מצות, אבל גם כלום עם לחם. אוקיי. בוא נכין איזה קבב, אתה תראה. למטבח? יאללה. יאללה. חיים. חיים. אני הולך להכין לך היום שילוב בין שני מאכלים. הראשון הוא קבב דה קורדרו. הקבב דה קורדרו זה קבב שנדד עם יהודי ספרד לבלקן. בבלקן הבשר הפך לקבב, נאפה בקדרות גדולות עם עגבניות וחצילים וחסה וכן הלאה, ונאטם בשכבת בצק, ואז היו פותחים אותו ככה ואוכלים. יהודי מוקטיני שבחבל טרקיה שבמקדוניה, הם הביאו לנו את המאכל המופלא הזה. אבל אנחנו הולכים לעשות לו איזו גרסה פסחית טיפה מקוצרת, שדומה קצת לקבב החלבי. מכינים קבבים, אנחנו תכף נכין אותם. כן. בדרך כלל מוסיפים להם עגבניות ובצל שרופים, שמים אותו בקדרה, שמים על זה מין בצק שהופך לפיתה, ואז מגישים את זה לשולחן, מורידים את הפיתה ואפשר לנגב איתה. לא נתקלת בזה לפי הפרצוף. לא נתקלתי בזה, וגם אני חושב על פסח ופיתה. אז אנחנו מאחדים את שתי הגרסאות. אנחנו נשתמש גם בחצילים, גם בקישואים, גם בעגבניות. נשים את כולם על הגריל, שתכף נצא על ההשכלה, נניח אותם יחד עם הקבבים, נכניס את כולם לקדרת חמר כשרה לפסח. נוסיף אליה את עלי החסה והתבלינים. זה כרוב סיני. זה כרוב סיני. לא גילינו לו, ואנחנו קוראים לו כרוב סיניה. כן, כרוב סיניה. טוב, אנחנו נתחיל. אני אקצוץ בצל בזמן שאתה, רגע, תעשה לי סדר וצדק היסטורי. כן. מתי נכתב השיר עננה? עננה נכתב מתישהו בין 92 ל-93. למה? תשמע, שיר יכול לבוא לך בכל מיני דרכים. יכול לבוא לך בהליכה, יכול לבוא לך קומפלט עם כל הזה. עננה יצא מתוך ליין מוזיקלי שהמצאתי, והליין הזה מצא חן בעיניי. מה הוא היה? אני כתבתי טה-דה-דה-דה-דם, טה-דה-דה-דה-דה-דה-דם, טה-דה-דה-דה-דה. התחלתי, אמרתי, איזה שיר יכול להיות על בסיס של הליין הזה? עננה ניצבת במקום, ואז פתאום התחלתי לכתוב שיר, ופתאום אני מגלה שיוצא לי שיר על אישה, למה על אישה? רציתי לקחת לעשות עננה כבדה. זה עננה של מועקה? כן, היא לא מתקדמת בחיים שלה, היא תקועה באיזשהו מקום. כמובן,
נשים שעובדות בזנות, נשים שנמצאות במקום שמנצלים אותם, אז אני רציתי להראות משהו שהוא אמור היה לזוז ולהיות דינמי, כמו ענן. זאת אומרת, זה שיר שבכלל לא התחיל הוא התחיל ממנגינה. התחיל מליווי, מין קלונסאות כאלה של איזה ליין. נתפס איזה מילה, הפכה לשורה, הפכה לשיר. הפכה לשיר, באנו למקסס את הדבר הזה, וזה לא קורה. השיר לא מתרומם, הוא לא מתרחש בכלל. התקשרנו למי שהפיק לנו את האלבום הקודם, אלון ולארצ'יק. אמרנו, בוא תציל אותנו. אז אלון פשוט נעמד מול המיקסר הגדול, לקח את האצבע שלו ולחץ על המיוט, על התפקיד שבגללו בא השיר לעולם, סגר את התפקיד הזה, ופתאום השיר התרומם לשמיים. פתאום העננה עלתה והתחילה לנוע. זה היה מדהים, כאילו איך הליין הזה שהוליד את השיר, קרקע אותו למקום, וזה היה כמו, אתה יודע, טיל שממריא, והדבר הזה שתופס אותו בהתחלה, הוא זז לצדדים, כזה דבר זה היה. הליין הזה שחיברת עשה את תפקידו. כן. הביא אותך לאנשהו, נכון. והיה צריך לעזוב. כן. אז אני רגע עושה פה קפיצה קוונטית לענן אחר, לעמוד הענן של בני ישראל, שמוביל אותם במדבר ביום ועמוד האש בלילה. 40 שנה הם הולכים במדבר, וכל עוד הוא נמצא הם לא מתקדמים. מתי הם מתקדמים? כשהוא עוזב, כשהם נכנסים לארץ. נכון. זאת אומרת, יש פה עניין שענן... הוא הקלונסאה שעליה בנינו את השיבה לארץ ישראל, הראשונה. נכון. אבל העשן הזה, או הענן הזה, אתה יודע, הסתכלתי עליו, עננה, התפקיד שלה להוריד אלינו גשם. נכון. לתת לנו צל. נכון. היא הנותנת. יש הקורבנות. אנחנו מעלים. מעלים. היא התפילה. יש לך את זה בכתיבה, בחיים, שהמשחק הזה שבין לתת ולקבל, של התפילה אני מאוד מתחבר עם הרעיון של הענן כמשהו שהפשר שלו לא מובן. אני מתחבר לרעיון של המבוכה. הערפל. הערפל הזה מאוד מדבר אליי. האלבום סולו שלי נקרא מזמורי נבוכים. נכון. אני חושב שהמבוכה... שניהם. כן, ומזמורים נוספים, אבל מזמורי נבוכים עצמו, הוא מדבר על זה שאנחנו... המצב הכי פתוח של האדם לעולם זה להיות במבוכה. להיות במבוכה מול הטבע, להיות במבוכה מול החיים שלך, להיות במבוכה מול הטוב והרע של האנשים, להיות במצב שבו אתה לא יודע מה יקרה, אלא נבוך. ומשהו בערפל הזה, שבאופן מסוים אלוהים מראה לנו את הדרך בסוג של ערפל, שבעיניי הוא מרגש וקסום. או שהוא יוצר את הערפל כדי שלא נראה את הדרך ונתקל בדברים. או, עוד יותר יפה. נכון, בקריאת הים, זה שמדרש, הרי הגיע הלילה, כל הלילה הרוח נשבה ופתחה את הים, אבל עמוד הענן הוא לא נעלם. הוא עבר לאחורי המחנה, ויצר את המיסוך שבגללו המצרים לא יכלו לראות את בני ישראל. הוא יצר את העננה. זה שילוב של פצצת העשן עם... משהו כזה. משוכלל מאוד. בשירים מסוימים אני עושה המון מיסוך. זאת אומרת, כשאתה שומע את השירים זה נשמע לך קליל ונחמד וסבבה, ואחר כך כשאתה קורא את המילים אתה מבין שאני אומר פה איזה משהו. ויש פה איזה, בין האש של בוא נרקוד וזה לבין הענן הזה, הפירוש שלהם לא קופץ מיד. זאת אומרת... לא, אני חושב שיש אנשים שעד היום שומעים דיסקו מניאק ורוקדים בכיף שלהם. טיפקס התפרקה בגלל שהייתה לנו הרבה תחושה שלא הבינו אותנו. זאת אומרת, התפרקנו באיזה 2008, עכשיו שחזרנו אנחנו מרגישים שהם מבינים אותנו. אבל התחושה... למה? כי מה השתנה? אולי אתם מבינים? קודם כל, אנחנו פעם היינו יעירים מכדי להסביר. כן? זאת אומרת, לא הבנת את המילים, זה אומנות, לא מסבירים וכזה. והיום, למשל, בהופעות ישיבה שלנו, אנחנו מופיעים עם מסך שמריץ את המילים מאחורינו. אני מוותר לך, אני אעשה את זה, בסדר? אתה עושה את זה בכיף, אני גם אוהב. אני אתן לך אם אתה רוצה. בבקשה, אמרת שאתה אוהב. בכיף. זאת אומרת, להרגיש את הדבר שאתה הולך לאכול. קודם דיברנו על פסח, ואמרת לי שזה חג שאתה אוהב, לא רק בגלל התוכן, לא בגלל הרעיונות של חירות וחופש, או לעלות ארצה, אלא אתה אוהב את האוכל. מאוד אוהב. מה הקטע? משהו בחסרון הלחם, פתאום כל המאכלים קופצים החוצה עוד יותר. הם לא נהיים משהו שנספג, אלא הם נהיים משהו שאתה ממש אוכל אותו, כל הפולים האלה וכל הדברים האלה שמסביב. משהו בלחם מקהה את החושים. זה מעניין, כי אני חושב עכשיו על הרבה שירים שלך שכבר שמעתי המון שנים, ואז אני אומר, רגע, הוא בכלל פיזר שם מסך ערפל. הוא בכלל רצה שאני אבין משהו אחר. אם שיר הוא ממש מובן על ההתחלה, אורח החיים שלו מאוד קצר.
הלהקה שלנו, יש לנו שירים שחיים הרבה שנים. כל פעם אתה מגלה איזה משהו, זה על זה, או מה עושה פה? האמת שזה דבר מאוד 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 נכון לומר על מוזיקה. שאם היא straight forward, כמו שהיא עולה, ככה היא יורדת. כן, ככה אני מרגיש. והרבה מהשירים שאנחנו שומעים עכשיו, העלייה שלהם מאוד מהירה, וההישארות שלהם מוטלת בספק, וזה מדאיג אותי קצת. כי המוזיקה שאני שומע לאורך החיים, אני הייתי רוצה כל הזמן שהיא תהיה מפתיעה ומיוחדת, למרות שהז'אנר הבסיסי שלי זה פופ. תגיד, אז אני מניח רגע לערפל בצד, אני מבין אותו עכשיו מהעננה, ואני מבקש לחזור אל רעיון מה שעולה ומה שיורד. כן. יש איזה עניין, אני חושב, שהוא קשור גם לפסח מאוד, לבקשות של עם ישראל במדבר, לטענות שהיו להם. טוב לנו להיות עבדים במצרים מאשר הבאת אותנו למות פה במדבר. אני מאוד מבין אותם. הם במין סרט מדע בדיוני כזה גדול, עם אפקטים וטובים ורעים, ופתאום הם מוצאים את עצמם במדבר. משה רבנו מוביל אותם, אבל המטרה לא ברורה. אז הוא גם אומר להם, אתם לא תגיעו. בדיוק, הוא אומר להם, אתם לא תגיעו. וגם אחר כך הוא עולה למעלה, להר, והם לא יודעים שהוא יביא את לוחות הברית, הם חושבים שהוא הבריז להם. בכלל, משה רבנו הוא אליטות. הוא נוכח נעלם. הוא אליטות, הוא למד אצל המצרים, הוא קיבל חינוך גבוה באוקספורד כזה של התקופה, הוא נסיך לשעבר, מסתכלים על בן אדם כזה, אומרים בוא, הוא הבריז. אז עם ישראל הוא נמצא במצב מאוד מודאג. קודם כל זה עם של עבדים. והם רגילים שיהיה להם פרוגרמה מסודרת בסך הכל. תיקחו את הלבנים האלה, שימו אותם פה, תעשו ככה. פתאום הם יוצאים לחופש. אני חושב שחופש זה הדבר הכי קשה בעולם. כן, חופש אמיתי. זה דבר שצריך ללמוד, להתמודד איתו. מה שתמיד מחכה לפתחנו, אני מתכוון לעם ישראל, זה הזכיחות. ברגע שאנחנו מרגישים שמצאנו, שהסתדרנו בחיים, אז אנחנו חוטפים את המכה אף על פי שהרבה מהמכות קיבלנו דווקא כשהיינו עמי עבדים ובגולה וכן הלאה, לא? כן, אבל זה באנו מזכיחות. זאת אומרת, בהתחלה יוסף מכר להם מניות למצרים, כולם פתאום התעשרו, ואז הם נהיו חבר'ה והתחילו להתיישב, ואז לאט לאט התחיל להתקרסם מעמדם. אני נגד זוכח באופן עקרוני. במישור הלאומי ובמישור האישי. כן, אם אני זכוח, אז אני מנסה לתפוס את עצמי. טוב, קודם כל, תודה על שלב א', אנחנו ניקח את זה להשכלה, לגריל שבחוץ, נצלה את זה יחד עם החצילים שלנו והקישואים והעגבניות והבצלים. כמו שאמר חכמנו מתי כספי, מחבשת צולה. אתה יודע מה עוד הוא אמר? מה הוא אמר? לא אומרים לצ'יפס על האש נו. נכון מאוד. הוא גם נכנס לבית מרקחת עם חוץ מחזיק ביד, והוא שאל אם יש קרם לחוץ. לחיים. חבל על הזמן. אתם יודעים כמה שפות אתה מדבר, אה? אני רב שפתי. ההורים שלי דיברו בבליל כזה של טוניסאית וצרפתית. שניהם טוניסאים? שניהם טוניסאים מאותה עיר. אבל הם ילידי טוניס. ילידי טוניס, ילידי עיר נמל יפהפייה שנקראת ביזרטה. וביקרת בה עם ההורים. זכיתי בשנת 97, לקחתי את ההורים שלי, ולצרף את הילדות שלהם באופן מסוים לילדות שלי. אם אתה מכיר את הילדות של ההורים שלך, אז אתה הופך להיות אדם שיותר זמן נמצא בסביבה, לדעתי. זה גם חלק מהעניין ומהעיסוק שלך בטקסטים יהודיים וכן הלאה, נכון? כשאני לומד גמרא, אני הולך לפגוש את סביי וסבותיי פשוט. כמו שאתה פוגש איש זקן, מאוד חכם, לפעמים הוא מדבר שטויות, אבל אתה אוהב אותו, נכון. כי הוא סבא שלך. אז ככה אתה מרגיש על הגמרא. כן. תכף כשנכניס את כל הקדרה הזאת, יחד עם החסה, המיצים של אלו יתאחדו במיצים של אלו, כמו כל יחד שבטי ישראל. אתה בונה לנו פה כור היתוך. אני מבין מה שאתה עושה פה. סליחה שאני לא רציתי להיות כזה בוטה. אחד הדברים הטובים שקרו מכור ההיתוך זה שהוא לא הצליח. זה נכון. תאר לך שהיינו צריכים עכשיו לאכול כולנו את אותו אוכל. הדבר ששמר עלינו זה הטעם. נכון. באמת. אנשים ויתרו על המון דברים. הם ויתרו אפילו על בית הכנסת, הם לא ויתרו על המפרום. מזל שהם לא ויתרו. מזל. תגיד, אתה הולך להוסיף איזה נוזל או שכל הנוזלים יצאו לא, כל הנוזלים יצאו מזה. אני כן הולך לחסות את זה בחסה. וכשאני אחסה את זה בחסה, היא... בחסה בכף. מה זה חסה בכף? בשביל לחסות את זה. חסה. בין חסה לעשור. הטרדה מילית, מה שעשית לי עכשיו. הטרדה מילית. עכשיו תורי לשלם על הברטר. כן, עכשיו אתה תבצע את העננה, אבל תצא מתוך הערפל. תאיר לנו את הדרך, ואני אעיר לך את הקבב. חג שמח.
עננה ניצבת במקום שלה, אותה נקודה לבד בשמיים. עננה אולי תעלה לך, אולי גם תרד, אבל בינתיים איך את לא רואה שאת תקועה? תמיד אותו מקום רק עם מישהו אחר, ניצבת בתנוחה ידועה, הרוח שתנשוב והגשם שירד מהר. תמיד בתוך הערפל, היא לא יודעת איך, ברוח לא שעתה. עננה אוהבת את השמש, הצל שלה נופל עלינו למטה. איך את לא רואה שאת תקועה? תמיד אותו מקום רק עם מישהו אחר, ניצבת בתנוחה ידועה, הרוח שתנשוב והגשם שירד. איך את לא רואה שאת תקועה? תמיד אותו מקום רק עם מישהו אחר, ניצבת בתנוחה ידועה, הרוח שתנשוב והגשם שירד מהר. קודם כל, הצבע של החסה הוא מהמם. אתה מבין? שים לב, כמה פרוסות חסה ככה, שתוכל לגלגל בהן. הבנת את הרעיון עכשיו? בסגנון חרוסתי. אמיץ, זה הדבר. מעולה. בבקשה לך. מעולה. יותר גבוה ממני זה יצא. חג שמח. שמח ומבורך. תמיד נהיה חופשיים. כשנהיה חופשיים להשתעבד למה שבא לנו. מקובל עליי מאוד.